שלום, שמי איילה יפתח ולבה, ואני גאה לקרוא את יצירתו של אברהם רגלסון עבור פרויקט בן יהודה. הפעם אקרא סיפור ושמו כינור אם. ישנם כוכבים רחוקים אשר אורם זורח לעינינו זמן רב אחרי כבותם. פעמון אשר צלצל וחדל, קולו מתפשט באוויר הלוך והתפשט. ומפני שהוא מתפשט הרבה, הוא הולך ונחלש, אך לעולם אינו עובד. ילד כי ימות, מה יקרה לו? האפר שבו שב אל האפר, המים שבו אל המים, והאוויר אל האוויר. מה נעשה לצלמו ודמותו? אין הם עובדים. כמו אור הכוכב, כמו צלצול הפעמון, מתפשטים הם בחלל העולם. ואם ילד יפה הוא, העולם חס עליו ומקבץ אותו מכל פזוריו אל מקום אחד ושעה אחת, ואותו ילד נולד מחדש. כזאת יקרה גם במוחי לפעמים. אני מתחיל לכתוב סיפור, ומשום איזה טעם אינני מספיק לגמור אותו. הרי סיפור זה הוא כמו ילד אשר התחיל לחיות, ולא הספיק לגמור את כל פרקי חייו. אבל אם הסיפור יפה הוא, הוא נגנז איזשהו במוחי, ולבסוף, לפעמים אחרי שנים רבות, הוא נולד ונכתב מחדש. את הסיפור הזה סיפרה לי אם אשר מת עליה ילד נחמד. היא אמרה לי, ואני מאמין לה, כי מי שחושב כי הארץ רק לוקחת אור וחום מן השמש, ואיננה נותנת כלום בחזרה, טועה טעות גמורה. ילד כי ימות, הוא מתפרד לחלקיו, מים למים, אפר לאפר, וצחוקו ועליסותו של הילד, לאן הם הולכים? אל השמש. האם הזאת, אחרי שגברה את הגוף הטהור והתמים של הילד שלה, הכירה למחרת בבוקר, בצהולת השמש, את חמדת הצחוק של ילדה. מעשה בילד אחד, בהרי נפתלי, שמת בהיותו קטן מאוד, עוד טרם למד להתהלך. ולאמו היה קול של זהב טהור. שעות על שעות הייתה שרה זמירות לפני תינוקה. פעם מותחת קולה כחוטי זהב דקים שבדקים, פעם שופכת אותו כנחל כסף אשר אש השקיעה נוסכת ארגמן בו, פעם מסלסלת אותו כגלי הכינרת לרוח רוח צהריים, וגם בחמסה חיתולים, בשוטפה הרצפה או בקצצה ירקות, לא פסק זמר מפיה. יש עם מילים ויש בלי מילים, רק סלסולי קול בלבד. ועיתים היה הילד מלווה אותה בנהימה תינוקית. חלה הילד וימות, והאישה לא שרה עוד. נחנקה הזמרה בתוכה ונהפכה לצער על ילדה כי איננו. לא השתפכו געגועיה על הילד בזמר, כי אם נכבשו בין צלעותיה ובתוך עצמותיה. כן שמרה צערה וגעגועיה שנים רבות עד יום מותה. במשך השנים האלה עמלה הרבה ונדדה הרבה, וזכר הילד איתה בכל אשר תלך.
היא נקברה בארץ רחוקה ופראית מעבר לימים. צמח על קברה עץ אלגום נהדר, נותן ריח דק. נזדמן לשם אמן איטלקי, עושה כינורות. ראה את העץ ואמר, יפה את זה לעשותו כינור. חטב מן העץ כינור, לימים שב אל מולדתו, ומחר את הכינור לאחד הרוכלים. עברו שנים רבות, אולי 70 שנה ואולי 100, ועל חוף ימה של ארץ ישראל היה יריד גדול. היו מוצגים ביריד אריגים, כלים וצעצועים מכל העולם. באו לשם המוני אנשים. בין ההמונים בא גם נהל בית יתומים אחד עם כל המורים והילדים. והיה בין הילדים אחד הסופי. לא ידע איש מאביו ומאמו, כאשר אם אומללה מניחה אותו על סף בית הכנסת, או בית הקהילה, מחוסר כוח לפרנסו, או מטעם אחר. והילד גדל ליופי, ואף אפיו ארוכות, ועיניו טהורות ושקטות. ויש אשר עליצות תפרוץ מהם לרגעים כאור בוקר. ויקראו שמו יצהל, והיה ליבו מגעגע וחושף, ולא ידע על מה. אולי על אם אשר לא הכיר מימיו. כאשר נכנס יצהל עם חבריו אל ביתן אחד שביריד, ראה על אחד השולחנות כינור ישן. משהו בקרבו דחף אותו לגעת בנימים. הוא נגע ונשמע צליל. הילד הרגיש כי הוא מכיר את הצליל, כי הוא קרוב אל ליבו מאוד מאוד, ונדמה לו כי גם הכינור מכיר אותו, ורוצה להיות חבוק בידיו. יצהל, ילד צנוע וענב היה, ולא הייתה דרכו להטריד לא את המנהל ולא את המורים. הפעם ניגש אל המנהל ואמר, קנה לי את הכינור הזה. המנהל הביט עליו משתומם וחפץ לדחותו. אבל הוא ראה חשק עז בעיני הילד, הוא חשב, מילא, לא יזיק אם יהיה כינור במוסד, ננסה ללמד את יצהל, ממה נפשך? אם לא יסלח הוא למגינה, יימצא במוסד ילד אחר בעל כישרון, ויפאר לנו נשפים וחגיגות. מחיר הכינור לא היה רב, והמנהל קנה אותו, ויעד מורה אחד אשר ידע פרק בנגינה ללמד את הילד יצהל לנגן בו. ויצהל דבק בכינור, וגם בשננו שיעורי חשבון ולשון, וגם בעודרו בגינה או בשבטו עם חבריו לסעודה, הגע אך בכינורו. ונפש הכינור ריננה תחת ידו ונתנה לו צלילים כחוטי זהב דקים שבדקים, נמתחים ונשזרים בפחזות באוויר, וכל זהב משתפך כמו נהר אשר ענני השקיעה מצבעים אותו שלוליות ארגמן. ויש מתגלגל בגבעות פז כגלי אגם סעור בשעת הצהריים. אף כל אבל ושברון לב וגעגועים כואבים נתן לו הכינור, ונהימות עושר מתנשאות השמיימה כחנפי זהב אשר למלאכים נסתרים. וזה מוזר, מורה הנגינה ניסה ללמד בכינור ילדים אחרים מחניכיו אשר חשבם טובי אוזן ואצבע, אבל הכינור היה כהה בידיהם, אטום, משעמם, לא נותן כלום. רק בידי הילד יצהל היה מפליא נגן. והילד גדל, והיה לנער, וינגן באולמי פאר לפני רבבות אנשים. וערים גדולות, רגליהן על איים רחבים,
וראשיהן בחיק העננים, התקוטטו על העונג לשמוע לו בנגנו, והוא צנוע וענב כבתחילה. ולא ידע הנער, ולא ידעו המוני שומעיו, וגם הכינור לא ידע, כי הוא אך נגן ינגן, ולא יבקש חשבונות. כי הצורה בזה הכינור נשמת אם שקולה, וכל זמרתה החנוכה, ועוצם אהבתה, ואושרה השדוד, נובעים אתה מן הנימים בגד בהם אצבעות ילדה הטוב והנחמד, אשר נקטף ממנה בלא עת. והנה נולד ונצבר מחדש מאפר, מים, אוויר ואור שמש.